האמיתי שלי. לי קוראים דן משהו. דן 25. דן 25, זה לא הסקין המקורי שלי. חוזר ואומר, אם סקין של מישהו, להגיד לנו, אנחנו ניתן קרדיט לסקין. אוקיי, אז היום אנחנו משחקים בסורווייבל גיימס. פרק ראשון לסרברים. אז היום אנחנו משחקים בסורווייבל גיימס. אורי, בוא ניכנס למשחק. תחפש אותי. אוקיי, הנה אתה. ניכנס לפה. אנחנו פרוצים, כן, אנחנו פרוצים. שיט, הם מתחילים לשחק, אי אפשר להיכנס. נכנסתי. יש, גם אני נכנסתי. איפה אתה? הנה אתה. אוקיי, תהיה מוכן, מתנפלים על התיבות. בספירה שלי. סתם, בעצם זה אחרות שיתחיל משחק. כמה כסף יש לנו? בוא נראה. לי יש 100 שקל. אפשר לקנות סטון סורד על ההתחלה. או שאפשר לקנות אנדר פרס. יאללה, אנחנו עומדים להתחיל נראה לי. עוד כמה שניות, זה בסדר, כמה שניות. בוא נקנה אוכל, אני הייתי מציעה. אורי, לך לשופ. לאמרנט, כאילו. תקנה לחם. וזה לך מספיק. שיט. 15 שניות להתחלה. יניר, מטפלים על זה. אני קניתי לחם, רק שיהיה לי. במקרה שאני אצטרך אוכל. עכשיו תזרוק לי כמה. יש 15, אני מביא לי את הרוב, כי אני, הכסף שלי, it's my money. שש. 5. 3. יופי, מעולה. זה לא טוב. איפה אתה? רוץ, פשוט רוץ ותקפוץ. לא לקפוץ, זה שם לבא. אז איפה אתה? אני צריך אותך. יש לי 5 לחם. קפוץ, הנה אתה, אני לידך. אני ממש לידך. אני מאחוריך, אורי. אם אני עוקף אותך, אל תיבהל. טוב, זה לא יקרה נראה לי. עלה בסולם הזה, עלה. איפה אתה רואה סולם? לא, רוצה להתחתים, אל תאשר לו. רוץ למעלה. תברח לו. שיטו, עדיין, תרשום לו נו. תוריד אותו, אורי, אני סומך עליך, אתה תצליח להתחן לו. אתה התחלת. שיט, נפלתי, אני מת. אורי, נפלתי ומתתי. קשה ללכת על הגדרות האלה. לקנות לך משהו? נראה לי שאני יכול. יש! פרקתי אותך. אני יכול לקנות לך נראה לי משהו, פוד, אני אקנה לך קצת אוכל. 6 קוינס, לקנות לך קוקי, 45 שקל לקנות לך אפל, הגזימו קצת, לא? כמה יעלה לקנות לך בור? שיט. או חצים? משהו? אי אפשר לקנות לך, אני לא יכול לקנות לך כלום. הרי זה עולה יותר מדי כסף, תמיד לי. ארמור. מה? אני לא קונה לך על זה בשום פנים ואופן, no way. אני גם לא יכול. טוב, יניר. טוב. נצקעתי. אז... איך אני אגיד לך את זה? כדאי לך פשוט לעשות סלש ספאון ולגמור עם המשפט הזה. טוב, אז בוא נראה כמה זמן צילמנו, אורי. המשחק הזה לא יצא משהו, בוא נעשה משחק אחד זריז. אנחנו מצלמים כבר 4 דקות, צריך לדאוג. עשיתי דיסקונקט בטעות. ועכשיו אנחנו ניכנס. טוב, לא נראה לי שאפשר לשחק סורווייבל, אתה בטוח שאתה רוצה? איפה אתה? איפה אתה? לאן ללכת? בוא תחפש, זה סורווייבל גיימס, נו. סורווייבל גיימס.
אין מלא. סרבר is full. תלחץ מלא פעמים עד שיצא מישהו. מישהו יצא וזה לא נותן לי להיכנס. לא, 149, 150, יאללה. אוקיי, אז אני הולך טיפה לקרייטיב פלוטס. סלש. הלכתי טיפה לקרייטיב פלוטס. סתם לא פלוטס. this is fun. This is nice. תסתכל איזה מבנה. אוקיי, אני כבר מגיע, אורי. תסתכל זה יפה. הנה. כן, אפשר לבנות פה דברים, אבל צריך לדעת איך לבנות. קבל. יניר. מה? כלב. וואי, ענקי. הדבר הזה טוב. It's so nice. אוקיי, אז הסדרה מהיום תהיה סדרת קרייטיב. סתם לא. זה תהיה סדרת סורווייבל, פשוט יש כמה שרתים. לא סדרת סורווייבל, זה יש סדרת שרתים, כל פעם לחקור שרת אחר, נעשה אולי לפעמים אותם משחקים. בוא נשבור פה איזה משהו. אי אפשר להיכנס, למה אפשר להיכנס? נכון, זה של מישהו בטח. בגלל זה, אתה... סלש TPA. מה הבעיה שלך אתה? מה? תאשר לי. יופי, אני פה. מה קורה, אורי? קבל. בוא לספאון, תעשה קבל, צמחים, תעשה ספאון. ספרים. נראה לי שכדי שנחזור להאב, למה אי אפשר לבנות פה, אני לא חושב שאפשר לבנות פה איזה משהו בכלל. אז יאללה, בוא ניכנס לשער. בוא נשחק בסקייבלוק אולי. איפה אתה רואה? למעלה הירוק. זה? בוא נשחק. כן, בוא נשחק. השאלה היא, האם נצליח להיות באותו האי, כי אנחנו לא יודעים. אם אתם יודעים איך לעשות להיות שנהיה באותו אי, אז בבקשה תרשמו לנו בתגובות. מה יש פה בצ'סט? אז יאללה. יש. לא ניכנס אני. תן לי רגע. מה יש ב... הייתי באותו האי? לא. תן לי רגע. יש! אתה לא איתי באותו האי, ואנחנו רוצים שזה יהיה ככה. סלש אייס. סלש אייס. help. Nice. Is join is warp. Done. אם לא 25 אז איך קוראים לשחקן שלי? לא יודע, איך קוראים לשחקן שלי? אני אעשה פשוט מפול ונראה מה הוא יגיד. דן 25, למה לא עובד לנו דן 25? סלש איס וואו. אני אוכל את הפרה. בואי לפה פרה! לא עובד לי גם ללכת לאיש שלך, שזה קצת מוזר. קצת? אולי אפילו יותר מדי. אז אורי, נראה לי שנצטרך. לא יודע, אולי אני לא... בוא נשרוף את עצמי. איי! ידפוק. כואב לי. בזבזת עכשיו דלי של לבה. כואב לי. אני מת. You did. לפחות עכשיו קיבלתי דברים חדשים. לא, בסתם בזבזתי. שיט! טעות!
אטומית. אורי, אתה מקלל. לא, בטובה. אורי, תצא רגע מהאיש שלך, תעשה רגע ספאון. מה? למה זה לא נותן לי לעשות את זה? שיט, נשרף לי הבלוק. תן לי את זה כבר, ועכשיו אני חוסם את זה. תחסום. ספאון. לא יודע, דקה לספר. מי שרוצה לדעת איך אני הולך כזה מהר, אז שפשוט ילחץ פעמיים על W, ככה, ותוך כדי ישאיר את זה על ג'אמפ רצוף. זה באמת הולך ממש מהר. אם אתם בסורווייבל. אני רוצה להילחם. יו, קיבלתי חרב. יש. מי הדפוק שזרק את זה? תסתכל. דפוק עכשיו יבואו להרוג אותך, רוץ. מה אכפת לי? הנה אני יוצא. אי אפשר להרביץ. בואו תיכנסו. שיט, אני לחוד. עוד פעם יש את הטריק הישן הזה. שיט, הרגו אותי. תבדוק כמה זמן אנחנו מצלמים, אורי? 12, עוד מעט אנחנו צריכים ללכת ולהפסיק. טוב, אוקיי, אז בואו נסיים את הפרק הזה. מקווים שנהנתם. מה קורה? בואו נדוג עכשיו. מצטערים שהפרק לא יצא משהו, אנחנו נשתדל לשפר. תנו לייק, תנו סאב, תנו קומנטס, ויאללה. ביי, ליין גנג טיווי, תנו לייק, סאב, קומנטס. תנו, זה תמיד טוב לתת. IP יהיה למטה. ביי. ביי.